שלום לכם. לכל אחד מאיתנו יש תוכניות מסודרות לגבי איך אנחנו רוצים לראות את העתיד שלנו. יש לנו משנה סדורה לגבי העתיד הכלכלי שלנו, העתיד הזוגי, הרגשי, המשפחתי. בקיצור, אנחנו מבקשים להנדס את העתיד ועסוקים בו הרבה. מה שמעניין זה שאם נעצור אדם ברחוב ונשאל אותו, מה התוכניות העתידיות שלו לגבי האישיות שלו? איך אתה רוצה לראות את האישיות שלך בעוד 3 שנים? מן הסתם הוא אפילו לא יבין על מה אנחנו מדברים. וכאן יש שאלה עצומה. איך זה שלגבי כל פרטי העתיד אנחנו מבקשים לייצר משנה סדורה, ולגבי הדבר הכי חשוב בעתיד, לגבי עצמנו, איך אנחנו רוצים לראות את עצמנו בעתיד, אנחנו אפילו לא יודעים, והתשובה היא פשוטה. כיוון שתכלית חיינו היא התענוג, אנחנו עסוקים כל החיים בריצה אינסופית אחר המילוי שיסב לנו תענוג, ובורחים כל החיים ממה שאנחנו מאמינים שגורם לנו סבל. לכן אנחנו עסוקים בעתיד המשפחתי, החברתי, הזוגי, הכלכלי. אנחנו עסוקים בכל מה שאנחנו מאמינים שמאיים על איכות החיים שלנו, או שעתיד להעצים את אותה איכות חיים. עבודת המידות לא נמצאת בסל הזה. למה? משתי סיבות. א', כי אין מניע לסטט את האישיות שלי. מה יעזור לי אם האישיות שלי תהיה יותר מסוטטת? אם המידות שלי יהיו יותר טובות? זה אולי יעשה טוב לאחרים, אבל בחיים הקצרים שלנו אנחנו עסוקים קודם כל במה שעושה טוב לעצמנו. והסיבה השנייה, כיוון שעבודת המידות מעמתת אותנו ומאלצת אותנו להתבונן לתוך עצמנו ולעצב את האישיות שלנו, והעיצוב הזה כרוך בביטול של הרבה מאוד הרגלים, וזה גורם לאיסורים לא קטנים. וכיוון שאנחנו בורחים מכל מה שמסב לנו סבל ורודפים אחרי כל מה שגורם לנו תענוג, גם אם אנחנו מאמינים שאפשר ועבודת המידות תסייע לאיכות החיים שלנו, המחיר הרגשי שאנחנו נדרשים לשלם, הסבל שאנחנו נדרשים לשלם תמורת התענוג, הוא כנראה מדי גבוה, ואנחנו דוחקים את העיסוק בנושא הזה אל מאחורי הראש. ביהדות לעומת זאת, הסיפור הוא אחר לגמרי. ביהדות עבודת המידות היא לא עוד פרט שגורם לאיכות חיים. עבודת המידות היא הכלי אולי החשוב ביותר שמסייע לאדם להגיע אל תכלית בריאתו, לא פחות. על פי המקובלים, תכלית בריאת האדם היא כדי שהאדם יתענג. וכיוון שהעונג נובע ממילוי חיסרון, וכיוון שהחיסרון של האדם הוא אינסופי, כי הרי הנפש לא תמלא, לכן כל מילוי שאנחנו נמלא באישיות שלנו, ולא ימלא את כל הרצון שלנו, בסופו של דבר ההפרש בין מה שחסר לנו לבין מה שיש, יגרום לנו לתסכול ולסבל. לכן כותב הרמח"ל שהאדם לא נברא אלא להתענג על השם. מדוע להתענג על השם? שזהו התענוג הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא. ומדוע ההתענגות על השם היא העונג הגדול ביותר? כי הבורא יתברך ויתעלה שמו הוא אינסופי. ולכן רק כשהאדם ירגיש את הבורא, הוא יחווה מילוי שאין לו סוף, לחיסרון שאין לו סוף, ולעונג הזה אין הפרש ואין תופעות לוואי. לכן תכלית עבודת האדם היא להגיע להרגשת השם. השאלה הגדולה היא, אם הקדוש ברוך הוא רוצה שנרגיש אותו, ולשם כך הוא ברא אותנו, ואם אנחנו רוצים להרגיש את השם כי זהו התענוג הגדול מכל העידונים שיכולים להימצא, אז למה אנחנו לא מרגישים אותו? על כך משיבים המקובלים. הרגשת הזולת, הרגשת האדם את חברו, תלויה בהשתוות הצורה שיש ביניהם. כלומר, בבניין המכנה המשותף הרגשי שלהם, בבניין השאיפות והמטרות המשותפות שלהם בחיים. לכן אם אנחנו רוצים להרגיש מישהו, אנחנו צריכים לבנות איתו מכנה משותף. אנחנו צריכים לבנות איתו מערכת שהרצונות שלו והרצונות שלי משתלבים זה בזה. הקדוש ברוך הוא, מלמדים המקובלים, הוא רק נותן, הוא לא חסר. אם צדקת מה תיתן לו. ולכן הקדוש ברוך הוא מתגלה לבני האדם בי"ג מידות של רחמים, או במילים אחרות,
בכוח ההשפעה. האדם הוא ההפך הגמור. האדם נברא כדי להתענג, ולכן כל מה שאנחנו רוצים זה למלא את החיסרון. כלומר, הוא משפיע ואנחנו בני האדם נוטלים. לכן, אם אנחנו רוצים להרגיש את השם, מלמדים המקובלים, אנחנו צריכים לצמצם את הרצון שלנו לקחת ולהעצים את המכנה המשותף שלנו איתו. לתת. ככל שניתן יותר וניקח פחות, נרגיש יותר את הקדוש ברוך הוא. וכדי לתת יותר ולקחת פחות, אנחנו צריכים לעבוד על המידות שלנו, כלומר לעצב את כוחות הנפש שלנו שילכו בערוץ של השפעה ולא בערוץ של נטילה. לצמצם אותם אל תחום הנתינה ולא אל תחום הנטילה. לכן הניחו בפנינו חכמי ישראל את מסכת אבות, כי בעזרת המסכת הזאת אפשר להגיע אל השתוות הצורה עם הקדוש ברוך הוא, וכך כתוב בגמרא. היי מן דמהווה למעבד חסידה, מי שרוצה להגיע אל שלמות ההתפתחות האנושית, להיות חסיד שמתחסד עם קונו, אומרים חז"ל, יש 3 דעות. דעה אחת, לקיים מילי דברכות. דעה שנייה, לקיים מילי דנזיקין. והדעה השלישית, לקיים מילי דאבות. כלומר, לפי השיטה הראשונה, מי שרוצה להגיע להרגשת השם צריך לפתח את כוח ההשפעה. עשה טוב, מידת החסד, מילי דברכות, להודות לקדוש ברוך הוא על מה שהוא נתן לנו. הדעה השנייה אומרת שעשה טוב זה יפה, אבל כל עוד לא סרנו מרע וצמצמנו את הרצון לקבל על ידי מילי דנזיקין, כלומר על ידי הזהירות בממון הזולת ובכבודו, לא יעזור לנו לפתח את כוח הנתינה, כי הרי משמש בנו כוח שמרחיק אותנו מהבורא, והוא כוח הנטילה. לכן הכוח הראשון שצריך לטפל בו הוא מילי דנזיקין, הוא הרצון לקחת. הדעה השלישית היא לא חולקת. הדעה השלישית עושה שלום בין שתי הדעות הראשונות, והיא אומרת לקיים מילי דאבות. מה זה? לקיים את מה שכתוב במסכת אבות. מסכת אבות אלו הן תובנות שאבות האומה, התנאים, הניחו בפנינו, ודרכם אנחנו יכולים ללמוד איך הם הגיעו אל השתוות הצורה עם הבורא, ולאמץ את השיטה הזאת. מילי דאבות זה מסכת שאומרת לאדם שהוא צריך להתעמת עם עצמו ולעצב את המידות שלו. כלומר, לתקן את האישיות שלו ולעצב את כוחות הנפש על פי הקריטריונים שמופיעים במסכת אבות. לכן, אם אנחנו באמת רוצים להגיע להשתוות הצורה, אם אנחנו רוצים להגיע לדבקות בהשם, אם אנחנו רוצים להגיע להעצמת הרצון להשפיע ולצמצום הרצון לקבל, אם אנחנו רוצים להגיע למצב שבו אנחנו מקיימים את רצון השם רק כדי לעשות נחת רוח ליוצרנו ולא על מנת לקבל פרס, אנחנו צריכים להרגיל את עצמנו במילי דאבות, גם אם אנחנו עדיין לא נמצאים במדרגה הזאת. כי כבר לימדו אותנו חז"ל שאחרי הפעולות נמשכים הלבבות. לכן העיסוק במסכת אבות הוא כל כך חשוב להתפתחות הרוחנית של האדם. ביהדות, עבודת המידות היא לא עוד נדבך בבניין האישיות, היא אולי הכלי החשוב ביותר, כמו שאמרנו, בדרך של האדם אל הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו מתחילים ללמוד את הסדרה של מסכת אבות, כדי שיהיו בידינו הכלים להגיע אל תכלית הבריאה. אז שיהיה לנו בהצלחה חברים, וכל טוב.